טוב, חברים, הולך להיות פה עם הרבה רעש, אז תמר ויונתן, תהיה לכם חזרה עם שוקי אחר כך. ובלי קשר, ארגנתי לכולכם פעילות מיוחדת להיום. לא, אין מצב שאני מנקה שירותים עוד פעם. בגלל שהיום זה החשיפה הראשונה שלכם כלהקה, יהיו לכולכם פגישות אישיות עם הקבנית של היחידה. יש! מה? מקבנית, מה, אנחנו פסיכים? טוב, בלי דיונים עכשיו, בסדר? היא קבנית סופר מדהימה, ואני מציעה לכם שתיפתחו אליה, כי זה יעשה לכם רק טוב. מניסיון, אגב, אני כבר 10 שנים בטיפול, כמו שאתם רואים, זה חולל בנפלאות.